שנה שעברה אני הייתי פעיל בקהילה ירושלמית ויחד עם ספי, שהוא הסטודנט למדעי המדינה. הוא יזם את הפרויקט הזה בוועדת שרים פתוחה. המטרה שלו זה בעצם לדחוף לשקיפות בוועדת שרים לענייני חקיקה. מה שהיה לנו בעצם זה ציפי לבני ולימור לבנת, הם פרסמו כל הזמן את ההצבעות שלהם, בניגוד לשרים אחרים. אז היה לנו מעין איזה קלף מיקוח להשפיע על שרים אחרים שיחשפו את ההצבעות שלהם, ופיתחנו אתר שמראה את כל השרים והראינו אותו. ספי הסתובב בכנסת והראה את זה לדוברים והכל. באמת הצלחנו להכניס את הבית היהודי, התחילו להעביר לנו הצבעות, וגם גלעד ארדן בסופו של דבר, אבל אז אנחנו בבחירות. עכשיו יש ועדת שרים חדשה, עם שרים בלי שקיפות בכלל, ואנחנו רוצים אבל כן לנסות לדחוף את זה. אז אם למישהו יש רעיונות, רוצה לראות את האתר, עיצובים, עניינים, אני אזכיר את אליי. אבל באמת הדבר שאנחנו הכי צריכים זה קשרים בכנסת, לדחוף עניינים, לא דיברתי עם אלון על זה. זהו. טוב, שרת המשפטים תהיה בוועדה. יום חמישי, כן.